היי חברים, וברוכים הבאים לפשוט נושן. היום, אדריך אתכם על השימוש בפיצ'ר תכנון פיד במערכת מוח שני ליוצרי תוכן. בואו ניגש למערכת, וישירות ניכנס לתכנון תוכן. אם נרד למטה, אפשר לראות את הפיצ'ר תכנון פיד כאן. בעצם, מה שיש לכם כאן, זו אינטגרציה עם קנווה לגריד ייחודי שייצרנו עבורכם. בגריד הזה, אתם יכולים לתכנן את התוכן לשבועות ולחודשים הקרובים, וכל פעם לעדכן אותו מחדש. בואו נתחיל בלחוץ על הכפתור, צרו את הפיד שלכם. אלחץ על View Template. במידה ואין לכם עוד משתמש לקנווה, אתם יכולים ליצור אותו כאן, ובמידה ויש לכם, פשוט תתחברו אליו. אני אתחבר על המשתמש שלי. ואלחץ על Open in Editor. בעצם, מה שקרה עכשיו, זה ששכפלתי את הגריד אליי לקנווה. אפתח את זה במסך מלא, ועכשיו אפשר להתחיל לעצב. כל מה שאני עושה זה גורר תמונות לקנווה, וממש גורר אותן לגריד. התמונות ממש יחתכו באופן אוטומטי, ואין צורך לחתוך אותן. באופן כללי, באינסטגרם, כל תמונה בגריד היא 1080 על 1440 פיקסלים. לכן, אנחנו ממליצים באופן אישי ליצור את התמונות מראש באותו הגודל. לאחר שסיימנו למקם את כל התמונות בגריד, אלחץ על Share, ואלחץ על Public View Link. אלחץ על Create Public View Link, והעתיק את הלינק שנוצר לי כאן. עכשיו בואו נחזור למערכת. אני אמחק את הגריד שיש לי כאן, ארד כאן שורה, ואדביק את הלינק שיצרנו מקודם. כאן יש לבחור ב-Embed, ועכשיו אפשר להתאים את הגריד לגודל הרצוי. אני אקטין אותו קצת, ואגור לכאן. כדי למקם אותו באמצע, אלחץ כאן על הליין, ואלחץ על המרכזי. הגריד שאתם רואים פה יתעדכן באופן אוטומטי עם כל שינוי שאתם עושים בקנווה. שימו לב שהשינויים שאתם עושים יכולים לקחת מספר דקות עד שהם מגיעים לפה. בואו נחזור לקנווה. במידה והמקום שלכם בגריד נגמר, ניתן לבוא לכאן, ללחוץ על Duplicate Page, וכאן יש לכם גריד חדש. כמובן, אפשר גם להחליף בין עמודים כדי שהתצוגה שלכם תהיה עדכנית. ניתן להחליף בין העמודים תוך לחיצה כאן על החיצים. אז זהו זה חברים. נתראה בסרטון הבא, ושיהיה לכם המון בהצלחה.